אוף, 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 אוף. הוא הקם לי את הפרצוף, הוא הרים את הגבה, הוא לא חשב שאני יפה, הוא גרם לי להרגיש שהוא כזה רגיש. בסוף הוא סתם הלך, עשה לי מהלך, השאיר אותי לבד, הביטחון שלי עבד. אני כל היום יושבת, חושבת וחושבת, מה בי לא תקין ומה בי מקולקל, מה בי לא בסדר. ואז נדרתי נדר, לא לחשוף שוב את הלב, כי זה יותר מדי כואב שכל מי שעובר את הלב שלי שובר. אותי הוא מערער, אז עדיף להישאר עם לב שהוא סגור, שלא יהיה שבור. וכך עברו שנים שהלב שלי כלוא בכל מיני חומות, רובן מדומיינות. לא מצליחה להרגיש שמחה, יציבה או בטוחה, כשאני מאמינה שהלב בסכנה. ואז עלתה בי מחשבה מלאה באהבה שהכל התחיל להתקלקל שמכרתי אותי בשקל. ואז הצלחתי גם לראות כי מכתו של כל אידיוט אני מאמינה באותה מנגינה. שאני לא מספיק יפה ולא מספיק רזה ולא מספיק שווה, ואז אותי אני משווה מבלי בכלל לקלוט שהוא זה האידיוט, שהוא זה האומלל, ושמי הוא בכלל? ואין יותר סיכוי שהביטחון שלי תלוי בכל איזה אחד שנראה לי מיוחד, שאת הלב שלי ימחק ואז אותי ידחק כמו ילדה קטנה מתחבאת לה בפינה. אז לקחתי את המפתח ופתחתי את הקופסה ונגעתי לי בלב שהיה שנים כואב, ואז הוא התעורר ולפתע השתחרר והדם התחיל לזרום והלב חזר לפעום. וכשגיליתי שהוא חי, גם כשלא אמרתי ביי, משהו בי הרגיש בטוח וחזר להיות פתוח. פתאום חזר הביטחון עם תחושה של ניצחון והבנה מאוד ברורה שאף אחד לא יעשה לי רע. אז אני אומרת לי סליחה ומבטיחה לי הבטחה שמהיום ולתמיד ובכל רגע בעתיד אהיה לי חברה, אחיה בגאווה ולעולם לא אקבץ שוב נדבות של אהבה.